מה מבשל את הפועל תל אביב? 21 דקות. ברזילאירו. סבא, קלאודמיר, וזה הולך פנימה, 1-0 להפועל תל אביב, בקלאס אלגנטי, קלאודמיר פררה, קובע, 1-0. בואטנג, עידן כהן, הפועל תל אביב מתפקדת עכשיו כמו קבוצה, רגע, במשחק שהיא הבינה שכמעט אין דרך אחרת מלבד ניצחון, הפועל תל אביב בתצוגת כדורגל מלהיבה משכנעת, רומסת את האשדודים עם 4-0 ענק. האמת שגם לא היו הרבה ויכוחים. האם הפועל תל אביב בדרך לשער היתרון? לאודמיר פררה אל הכדור הזה, בפנים, ב-1-0. כן, השלישי של קלאודמיר, העונה, ואתה יודע מה, גם אם מגיע להפועל תל אביב או לא מגיע לפנדל הזה, הפתיחה שלה טובה, היא פתחה את המשחק מצוין, שלחת הרבה שחקנים קדימה, שיחקה ועשתה כמה התקפות לא רעות, בסופו של דבר הרוויחה את הפנדל הזה ועולה ליתרון. ועבד זורק את עצמו. מה זה מעניין את קלאודמיר שינסה לכפוש עכשיו את שערו השני העונה מהנקודה הלבנה, והוא עושה את זה. הפועל תל אביב 1 באר שבע 0. קלאודמיר פררה עם שער מספר 2 שלו העונה, ואיזה דקה נהדרת לעלות ליתרון מול האלופה דקה אחת לפני סיום מחצית. קודם כל הפנדל של קלאודמיר הוא פנדל מושלם. אפשר לומר שהפועל תל אביב ממש בדקה האחרונה שלפני הירידה למחצית זוכה בשער שמגיע לה. שוב יש לנו הילוך חוזר על ההחלטה. גנדה. אסיס לא מצליח להגיע לכדור. זו כמובן מסירה מאוד מאוד מסוכנת על גוטליב ורני שקלים. אלסקיס מול מורי, עובר עליו, עכשיו ספורי נותן לקלאודמיר, איזה שער גדול! קלאודמיר פררה, איזו פצצה ברגל ימין, 1-0 להפועל תל אביב. וואו, איזה שער גדול! אם קלאודמיר יודע משהו שאנחנו לא, לא בטוח שרייקוביץ' רואה גם את הפינה שלו. בוא נתרכז בבועט. קלאודמיר, 1-0 ביתר! הוא יודע מה הוא יודע שרייקוביץ' לא יודע. 1-0 גדול של ביתר וקלאודמיר. גם שלושה שוערים להוציא כדור כזה. תכף נראה אם הכדור גם החליק למישהו על הראש, אבל אני אמרתי לך לפני הביתה שרייקוביץ' לא רואה גם את הפינה שלו. איזה יופי. כן, הכדור פוגע לשם, נדמה לי לסילבסטר על הראש, או לשפונקין. קשה לראות פה. אבל על עוצמה, ולכן הוא גם מטווח קצר יכול לסובב.
הנוגמן נשאר במרכז להיות מוכן לשני הבועטים. קלאודמיר או אייסטר? קלאודמיר מסובב וזה שער ענק, קלאודמיר עם 1-1. ביתר ירושלים לא מחכה הרבה זמן ומחזירה את עצמה למשחק הזה עם שער שוויון אדיר של קלאודמיר. והנה רואים את בני בן זקן מחייך. איזה יופי של כדור. הנוג בא, אתה אומר, נשאר באמצע, אבל אל הכדור הזה הוא לא מגיע. דיוק מדהים. אבל הוא זיהה את זה בזמן. קונטה כמובן ניסה להרים. היו שם ארבעה שחקנים של ביתר ברחבה. ניצן זיהה את זה, לא לקח סיכון, ועד אף מעט המשחק. עוד כדור קרן לביתר ירושלים. זה הולך ומתקרב כנראה. קלאודמיר. פעם כדור חד וטוב. וזה נכנס. לא. כן. זה נכנס, קלאודמיר כובש בביתה ישירה מנקודת הקרן, ואנחנו באחת אחת. בחומה. סיבוב למרחק ההרצה הקטן. בוא נראה מה ג'רפי לוקח, הוא לוקח את הפינה הרחוקה הזו. הולך לקצרה, ואיזה שער! הללויה! ביתה מושלמת של קלאודמיר פררה. פשוט מושלם, שער מספר 3, וכל שער שלו הוא פשוט יעניש את מכבי תל אביב. אולי זה יהיה בכלל הייסטר בשמאל, אני חושב שזה יהיה בכל זאת קלאודמיר. איזה גול, איזה גול של הברזילאי. 2-1, ביתר ירושלים חוזרת בזכות קלאודמיר פררה, שלא מותיר שום סיכוי לרייקוביץ'. גול גדול. עד שכטר העונה הוא יחטיא את השניים שבעד קלאודמיר הוא כבש. האם הוא ימשיך בסטטיסטיקה הטובה שלו? קלאודמיר פנימה! 3-1 ביתר ירושלים. ולקלאודמיר זהו שער רביעי העונה יחד עם ארבעה בישולים, ואפשר לומר שהסיבוב הראשון מבחינת קלאודמיר הוא סיבוב טוב. בהחלט, פנדל מצוין. טוב, טעות שלהם פעולה שבכלל הניח את היד על שכטר, שכטר סחט את הפנדל הזה בצורה אופיינית. קלאודמיר, שיש לו יכולת טכנית נהדרת, גם במרחקים הרבה יותר גדולים מ-11 מטר, פותח את הפס, בו אחד חלק לפינה, לאותה פינה. שני שערים בעונה הזאת. האחד לרשת של קריית שמונה, השני לרשת של מכבי נתניה, רוצה גם לכפות לרשת של אמיליוס זובס מבני יהודה, הוא היבט את זה ברגל ימין, הוא היבט חזק, לכבוש, אחת, אחת. מה יקרה הפעם? קלאודמיר מול עמוס, מי ינצח? הברזילאי של ביתר, 2-1 כאן בטדי, ביתר ירושלים, שוב ביתרון. שכבש בקריית שמונה לפני שנתיים. קלאודמיר, בעמדה קורצת מאוד, אם ישכיל לעבור את החומה, זה מה שהוא עושה! זה הכדור!